כן. נר שביעי של חנוכה, בואי תברך. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם, עשה דברו בריתה, ובאנו להצדיק מעשיך חנוכה. אמן. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם, עשה ניסים לאבותינו. הזמן הזה. אמן. הנרות הללו שאנו מדליקים, הנרות הללו שאנו מדליקים, על הניסים ועל הנפלאות ועל התשואות ועל המלחמות שעשית לאבותינו, שעשית לאבותינו בימים ההם, בימים ההם, בימים ההם, בזמן הזה. כל הכבוד. כל הכבוד לך. כל הכבוד לידה.